יש בשולחן ערוך סימן באור החיים, סימן מיוחד שלא כל כך מפורסם. גם אלה שיודעים את המושג, אבל לא כולם יודעים שזה סימן מיוחד בשולחן ערוך ובו סעיף אחד. הזכרנו כמה פעמים בשיחות אחרות שאדם צריך שיהיה לו חוש, בפרט בן תורה כשלומד, שיהיה לו חוש להרגיש איפה יש סודות גדולים, איפה תמונים יסודות גדולים. כשאדם הולך לחבר ספר, אז הוא מחלק אותו לקפיטולוס, לפרקים. כל פרק, כמה צריך שיהיה לו? מינימום עמוד. גם עמוד זה קטן, שתי עמודים, שלוש עמודים, זה ככה מחולק קפיטולוס. למשל, דוגמה, בשולחן ערוך כתוב העניין של יסרוחג. איפה כתוב יסרוחג? זה רמה קטן, בסוף, איזה סימן, בתוך הלכות פסח, כתוב שם ברמה, ונוהגים לעשות סעודה למחרת זה, וקוראים אותה יסרוחג. כן. אבל בראש חודש, השולחן ערוך כתב סימן, מצווה להרבות בסעודת ראש חודש, ובו סעיף אחד. זה כל הסימן. סימן תפיוטט. אז כנראה שזה מצדיק לעשות קפיטולה על זה, לעשות פרק על זה. זה לא סתם עוד מצווה. זה היה אפשר להיות כתוב בתוך שער זכות ראש חודש, כן? הגדישו. אבל כל פעם שהשולחן ערוך מקדיש סימן אחד לסעיף אחד, כנראה שראוי הדבר להיות בפרק בפני עצמו. יש בשולחן ערוך סימן תצ"ב, דין תענית שני וחמישי ושני אחר המועדים, ובו סעיף אחד. סעיף אחד זה הטיטולו. תענית שני וחמישי ושני אחר המועדים. יש נוהגים להתענות שני וחמישי ושני אחר הפסח, וכן אחר חג הסוכות, ומנתינים עד שיעבור כל חודש ניסן ותשרי, ואז מתענים. אגב, מיד בהב שאפשר להתענות. הרמה מוסיף שלא מתענים מיד, אלא מיד אחרי, כן. ובאשכנז וצרפת, אומר הרמה, נהגו להתענות ועושים אותו כמו תענית ציבור, וקוראים בו ויחל משה. יעשו את זה יותר כמו תענית ציבור, כן? אבל כל פנים, עיקר המנהג הזה של תענית בהב, שני וחמישי ושני, זה דברי השולחן ערוך, הבית יוסף, יוסף קארו, מביא אותו ועשה מזה סימן בפני עצמו. מה הטעם של התענית הזאת? אומר כאן במשנה ברורה, שחוששים שמא מתוך משתה ושמחה באו לידי עבירה. היה חגים, היה פסח, היה סוכות, ויש שם מצווה ושמחת וחגיך, ואין שמחה אלא ביין. אולי מתוך שמחה, מתוך ליבוי היין, באו לידי עבירה. כמו שמצינו באיוב, שהביא קורבנות, כתוב שאיוב פעם בשבוע היה מביא קורבנות, כי איוב שם משתה, אולי חטאו בניי ולכו אלוהים בלבבם. כך היה עושה איוב, כך היה עושה איוב כל הימים. אז גם אנחנו, אחרי שיש תקופה של חגים ומועדים, צריכים להביא קורבן. והתענית במקום קורבן. זאת אומרת, בעצם היה צריך להביא קורבן אחרי החגים. אין לנו קורבן, תענית במקום קורבן. אבל בעצרת, דינו אלא יום אחד, אין חוששים. אחרי שבועות לא נוהגים לעשות. כן? וכאן מביא שלמה צריכים לחכות שיעבור כל חודש ניסן, ובניסן המנהג שהם מתענים בו כלל, ובתשרי לא משום דרובו ומועדות, ועל כן אין נכון לקבוע בו תענית בתחילה. בחודש תשרי לא מתענים, אז מחכים שיעבור, שיעבור כל תשרי, אבל גם מיד אחרי תשרי לא מתענים, אלא מודיעים שבת קודם. עושים משברך מיוחד לכל מי שמקבל על עצמו, וכיוון שבתשרי לא ראוי להכריז על צום, אז צריכים שיהיה שבת הראשונה, שבת שעברה היה ראש חודש הקודמת, לא היה ראוי להכריז בראש חודש על תענית, אז השבת הזאת הכריזו בכל הבתי כנסיות בעולם, איפה שיש להם את המנהג, מי שבלך אותן הקדושים, הולך את כל מי שיקבל עליו לתענות תענית שני וחמישי ושני. כל פנים, לא נדבר עכשיו על דרגת החיוב, כמובן, כן, כל אחד מנהגי אבותיו או לפי כוחו, אבל נדבר כאן על הרעיון, על הרעיון של הבהב. מה הרעיון של הבהב? כפי שהזכרנו כמה פעמים,
העניין של אפשר איזה שעון ולא נותן לו לכם שעון הזכרנו כמה פעמים באלה שנמצאים כאן בתיקין יודעים את זה שהעניין של תענית זה לאו דווקא מניעה מאכילה ושתייה אכילה ושתייה זה אחד מסעיפי התענית קדשות צום פירושו שזה יום קדוש, ולכן כל תענית שלא שקע עליו חמה אינו תענית, צריכים לקבל אותו לפני שקיעת החמה. למה? כי היום מתחיל מהלילה. זה יום קדוש, זה יום של התעוררות. צום זה לא מושג של מניעת אוכל ומשתה. צום זה התבודדות, זה התקשרות עם הבורא יתברך, זה יום של תשובה. ואחד מסעיפי התשובה זה הימנעות מאכילה ושתייה. הראיה, שאם אדם הולך לישון וקם באמצע הלילה, אסור לו כבר לאכול, רק אם חשב. אבל לשתות מותר, מה זה? זה תענית למחצה, אז הזכרנו שהעניין של אכילה ושתייה זה סעיפים בתוך היום צום, אבל צום זה יום קדוש. אז כשיש עניין מנהג לעשות תענית בהב, פירושו שימי הבהב צריכים להיות ימים קדושים, ימים של תשובה, ימים של התעוררות. מדוע? כדי לחפר, אולי חטאו בימים של השמחה. זה הטעם הראשון. בספרים מובא עוד טעם, שכל פעם שיש שינוי תקופה מחורף לקיץ, מחורף לאביב, או מקיץ לסתיו, או מסתיו לזה, זה תקופה מסוגלת לחיידקים, בקטריה, ככה אמר לי כאן רופא אף אוזן גרון, שהחודש שהכי עובד זה בנובמבר ובמאי, זה הימים שזה מעבר מהעונות, אז עושים את התעניות האלה כדי להגן על מחלות העונה. באמת, במקסיקו, כשהייתה מגפת, איך קראו לה? האינפלואנסה, זה התחיל בספירת העומר. זה התחיל בימים של החלפת העונה. אז לא אכלנו לעצום באב, כי אמרו שתענית היה מחליש, היה צריך כל פנים זה הטעם שני לעניין של בהר. וטעם שלישי מביא שם בספר בין פסח לשבועות על פי הקבלה. על פי הסוד זה לא, זאת אומרת יש טעמים אחרים כמוסים לתענית הזה. כל פנים, כמו שאמרנו קודם, גם מי שלא יכול לצום, אבל לקבוע ימים של התעוררות בהר, זה חובה על כל אחד ואחד. כן? אני רוצה כאן להוסיף אולי עוד טעם לפי דרכנו, כן, כפי שמותר לתלמיד לחדש בעניין הבהב. כן? המשנה אולי מביא את הטעם שאולי חטאו בחגים, והטעם השני של החלפת העונות, טעם השלישי על פי הסוד. עכשיו נגיד טעם יותר קרוב על פי הפשט, וקצת לקחת נקודה של חיזוק כללי לכל הזמן חורף, בעזרת השם. יש בפסוק, מי יעלה בהר השם, ומי יקום במקום קודשו. יש קושי לעלות בהר השם. ומי יעלה בהר השם? ראיתי בני עלייה והם מועטים, כתוב בגמרא. אבל כמה שקשה לעלות בהר השם, יותר קשה להחזיק מעמד במצב של עלייה. הדרגה, השאיפה האמיתית של אדם צריכה להיות, מי יקום במקום קודשו. מי יעלה בהר השם? זה עשרת ימי תשובה, זה הימים הנוראים, מראש חודש אלול עד הושענא רבה, מי שהמשיך את זה עד שמיני עצרת שמחת תורה, זה ימים של עלייה מי יעלה בהר השם. אחרי הימים הללו, העבודה היא מי יקום במקום קודשו, להחזיק מעמד בדרגה שנמצאים שם. ראיתי בספר שהוציאו, הביאו לי מתנה השבוע, הוציאו מרב גדליה אייזמן, המשגיח, שנפטר עכשיו בצום גדליה השנה. הוא מדבר שם השיחה לתלמידים לפני יום הכיפורים. הוא אמר שאחד הסכנות הגדולות שיש מיום הכיפורים זה המוצאי יום כיפורים. מה יש? הוא אומר, השינוי הדרסטי לצאת מדרגה של יום כיפור למצב של בין הזמנים, הוא אמר, זה שינוי כזה דרסטי, זה הדבר הכי, הכי, לא יודע, הוא מגדיר שם הכי מסוכן, הכי חמור, הכי קשה. הוא מביא את הגמרא שכתוב, גדולה שנאה ששונאים המארץ את תלמידי חכמים יותר משנאה ששונאים אומות העולם את ישראל.
גמרא וצרכים. ונשותיהם יותר מהם, נשותיהם של עמי הארץ. ושנה הוא פירש יותר מכולם, אומרת הגמרא. שנה הוא פירש, מי שהיה פעם בעולם הישיבות, ופירש מעולם הישיבות, הוא שונא תורה ותלמידי חכמים יותר מכולם. אבל זה אומר אותה נקודה, כפי דרגת העלייה של האדם, בשעה שהוא פורש מזה, אז הניגוד הוא, הנפילה היא הרבה יותר גדולה. גוי שונא את ישראל, זה הלכה, עשיו שונא את יעקב. עם הארץ הוא יהודי, בעצם צריך להיות קשור עם הבורא. הוא התרחק מהבורא, אז הוא שונא את תלמידי חכמים. נשותיהם של עם הארץ, יותר, אישה, יותר דרגה, אישה כנראה יותר דרגה מאיש בקירוב להשם יתברך, וכשהם מתרחקים. ושנה הוא פירש, הוא היה פעם תלמיד חכם ועזב את התורה, הוא שונא את תלמידי חכמים יותר מכולם. באמת, השבוע היה בארץ דבר שהסעיר, עדיין מסעיר את כל הארץ. אחד ראש המוסד לשעבר, לא זוכר איך קוראים לו, אחד משם רשעים ירקב, כן? הוא אמר באיזה הרצאה שלו, באיזה מקום במדינת ישראל, הוא אמר שכל האיום הגרעיני של איראן, שזה איום רציני ביותר, איראן מפתחת נשק גרעיני, והיא אומרת בפירוש שזה להשמיד את ישראל, לא אומרת שזה להגנה עצמית. כן? הוא אמר שהאיום של החרדים, שיש לנו חרדים במדינה, זה יותר חמור מהאיום הגרעיני האיראני. כך הוא אמר. וזה מסעיר היום את כל המדינה. כל החדשות מדברים על זה, שהוא התנצל, שלא התנצל, שכן אמר, שלא אמר. אבל מה הכי מעניין? שהוא אחד שהיה בחור ישיבה לשעבר. הוא היה שנה ופירש. כן? שנה ופירש, קשה מכולם. הכל פנים, הבאתי את זה רק כבחינה וכדוגמה. כן? אנחנו היינו ביום הכיפורים לדרגה של קרבה עצומה של מלאכי עליון, שאומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. בדיוק חודש, היום זה אור לעשרה בחשבן, לפני חודש בדיוק בשעה כזאת היינו אומרים כל נדרה, ואמרנו ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד בכל רם. כי אנחנו כמלאכים. כן? אז מבחינה מסוימת, המעבר מיום הכיפורים לאחרי יום הכיפורים זה בגדר שנה ופירש. זאת אומרת, הניגוד הוא ניגוד אדיר, וזו הסכנה הגדולה, כך כותב רק דליה בערך בשיחה שהוא אמר שם גידולי תשובה, נדמה לי זה נקרא הספר, הביאו לי מכל תורה השבוע, ראש השיבה שהיה פה בביקור, זיכה אותנו, הביא לי מתנה, ושם כתוב את היסוד הזה, שהפחד הגדול, הוא דיבר על זה בשבת תשובה, ולפני יום כיפור, הפחד הגדול זה השנה הוא פירש. הוא אומר, מה צריך לעשות? כל אחד צריך לקבל על עצמו, עוד לפני יום הכיפורים, שהוא רוצה להמשיך את היום כיפור, שהוא לא רוצה להיות שנה הוא פירש. כמובן קשה להיות בדיוק באותה דרגה, וזה מה שאמרנו, מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו. יעלה בהר השם היה בימים הנוראים, ויקום במקום קודשו זה העבודה. שמעתי פעם ממורי ורבי, הוא חזר על זה כמה פעמים, אבל שמעתי זה מפי, ואחר כך שמעתי זה גם בדיסק. כנראה כל שנה הוא חוזר על זה בשם אחד מגדולי הדורות, לא זוכר מי. הוא אמר שכל הקבלות שלנו קיבל על עצמו בנעילה של יום הכיפורים מתחילים מראש חודש חשוון. למה? כי אחרי יום הכיפורים יש את התרדות של החג, ואחרי זה קצת בין הזמן, מסדרים דברים. אבל כשמתחיל את הזמן, מתחיל את הזה, אז אדם צריך לקחת את עצמו לידיים. ולהגיד, לחזור אחורה קצת, ולהגיד מה קיבלתי על עצמי, מה רציתי ביום הכיפורים, ואת זה להמשיך. ואם לא, חס ושלום, זה בגדר שנה או פירש. רציתי להביא קצת אסמכת לדברים של המשגיח. בפרשת וירא, אחרי הכנסת אורחים הנפלאה של אברהם אבינו, כתוב הפסוק, ויקומו משם האנשים, וישקיפו על פני סדום. ויקומו משם האנשים וישקיפו על פני סדום. יש פה כנראה איזה קושי בפסוק. הרי העניין של הכנסת אורחים של אברהם נגמלה. עכשיו יש סיפור חדש של סדום. אומר הספורנו כאן, הוא היחיד שאומר את הוורט הזה, אומר וישקיפו השקפה לרעה, ידוע שכל השקפה לרעה, על פני סדום, שהיה הפך ביתו של אברהם אבינו. כמו שכתוב בנביא, הנה זה היה אבון סדום החותך, גאון שבעת לחם בשלווה והשקט היה לה ולבנותיה, ביד אני ואביון לא החזיקה. העבירה של סדום והמורה אז היה שלי, שלי, שלך, שלך. זה ההפך מאברהם אבינו ששלי, שלך.
אז ויקומו משם האנשים, קמו מהכנסת אורחים עצומה של אברהם אבינו, וישקיפו על פני סדום. זאת אומרת, אם לא היו קמים משם, יכול להיות שלא היה השקפה לרעה על פני סדום. סדום, אנשי סדום רעים וחטאים להשם מאוד, זה כבר נמצא בפרשת לך לך. אבל הניגוד הזה, כל כך הכנסת אורחים שיש כאן לאברהם אבינו, ואתה כל כך ההפך מזה, זה עשה את אחרון אף, זה עשה את הגזרה של מהפכת סדום ועמורה. רואים כאן את הנקודה הזאת שהניגודים יוצרים תביעה. כן? הניגוד שיש בין המצב של יום כיפור למצב, לירידה העצומה שאדם יורד אחרי זה, זה דבר שמעורר תביעה גדולה. זה בגדר שנה הוא פירש. ועל זה צריכים, על זה צריכים לעשות תקנה. צריכים לעשות תקנה. חשבתי אולי אפשר לומר שזה אחד מהסיבות של תקנת בהב. הרי הם אומרים שזה על פי הסוד, אנחנו אין לנו עסק בסודות, בנפטרות. אז אולי אפשר להגיד שיש פה איזה סוד. מה הסוד? יש תביעה עצומה על האדם, אחריה מי יעלה בהר השם. היית בדרגה עצומה כזאת, איפה אתה נמצא עכשיו? אתה חזרת לכל מה שהיית קודם? כמובן אי אפשר להחזיק מעמד וידאו כמו יום הכיפורים, אבל לחזור להיות כמו קודם צריך... צריך משהו, משהו השפעה מיום הכיפורים. אז מה עושים? עושים מעין יום הכיפורים. מה עושים הכיפורים? לא אוכלים, אז גם עכשיו לא אוכלים. עושים תשובה, גם עכשיו עושים תשובה. אתם שומעים? נקודה מחודשת במושג בהר. זה לא רק עניין של אכילה ושתייה שהיה בסוכות, כפי מה שכתוב במשנה ברורה, זה לא רק עניין של שינוי העונות, עניינים של הפי הסוד, אלא יש פה איזו נקודה פשוטה של תביעה על האדם של שנה ופירש. היית בדרגה עצומה, ואיפה אתה נמצא עכשיו? ומילא, אז מה אומרים לאדם? מה התיקון? תנסה לחזור. תנסה לחזור למה שהיית ביום הכיפורים. איך מנסים לחזור? ביום הכיפורים על ידי מניעה מאכילה ושתייה, אז אני עכשיו תשתדל, אם אתה יכול, למנע מאכילה ושתייה. אם אתה לא יכול, אז תעשה דברים אחרים שעושים ביום כיפור. מה עושים מקווה? אז תעשה מקווה. מה עושים ביום הכיפורים? עושים תשובה, תעשה תשובה, עושים תעני דיבור, תעשה תעני דיבור. מה שנראה לך שזה יכול לקשר אותך עם יום הכיפורים, תנסה לעשות עכשיו בימי הבאהב הללו, הבאים לקראתנו לשלום, וזה יחזיר אותך קצת לדרגה של יום הכיפורים. ואז לא תהיה בגדר שנה ופירש, ולא תהיה תביעה כל כך חמורה שביקומו משם אנשים וישקיפו על פני סדום. זו נקודה שנראה לומר לגבי התעוררות לגבי בהב. רוצה להזכיר לאברכים כאן שיש לנו כמה שנים כולל כאן קבלה שבימי בהב, על כל פנים כפי דרגתנו, מי שיכול לצום חצי יום, מי שיכול לעשות תענית הרייבת, אתם יודעים מה זה תענית הרייבת, להימנע להפסיק באמצע אכילה או מדבר טעים, כל אחד שימצא את דרכו איך לעשות את הבהב, כן? אבל כאן במדרש יש לנו תקנה שבימי בהב עושים תענית דיבור מוחלט בסדר. זאת אומרת, מ-4 עד 7 תענית דיבור מוחלט. מי שצריך לדבר משהו דחוף, אז שיעשה זה בחוץ. כאן בתוך הבית מדרש יש איסור גמור לדבר בימי הבהב. זה הקבלה שלנו לחזור קצת ליום הכיפורים, ואת השם יברך שזה יזכר לטובה. אני רוצה כאן, בדקות שנשארות, להוסיף עוד טעם לשבח ליסוד הזה שאנחנו מדברים, שיש עניין להמשיך את היום הכיפורים, מי יעלה בעל השם ומי יקום במקום קודשו. תראו. בתפילת שחרית אנחנו אומרים, הנה אנוכי בא להתפלל תפילת שחרית שתיקן אברהם אבינו עליו השלום. מה זה שתיקן אברהם אבינו עליו השלום? הגמרא בברכות דף כ"ו עמוד ב' מביאה מחלוקת עם תפילות כנגד תמידים תקנו או אבות תקנו. מה זה אבות תקנו? הגמרא מביאה פסוקים. אברהם אבינו תיקן תפילת שחרית שנאמר וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד שם בתפילה, אשר עמד שם בתחילה, ואין עמידה אל התפילה שנאמר וימות פנחס ויפלל. אז וישכם אברהם בבוקר אל המקום אשר עמד. מה זה עמד? התפלל. אז וישכם אברהם בבוקר, רואים שאברהם תיקן תפילת שחרית. כן? הדברים כאן צריכים ביאור, צריכים ביאור גדול. דבר ראשון, מה פירוש אברהם תיקן תפילת שחרית? באמת אברהם אבינו אמר, אני מתקן תקנה
שבניי צריכים להתפלל תפילת שחרית. וסתם אני שואל, אם הוא תיקן, זה מחייב אותנו? תקנות חז"ל מחייבים אותנו. לא יודע, כתוב ועשית ככל אשר יורוך, לא יודע אם כתוב. באמת, הפני ישוע שם במקום, בגמרא בברכות, הוא מביא שזה לא מחייב. חז"ל באו בחיבוק, אלא אתם יודעים, אבות תיקנו. אבות תיקנו, אז מה פלוש אבות תיקנו? מה פלוש תיקן? וחוץ מזה, איפה כתוב בתורה שהוא תיקן? כתוב שהוא יתפלל. כתוב יעמוד, כן, בישכם אברהם בבוקר, המקום, איפה כתוב שהוא יתפלל? איזשהו תיקן? הוא יתפלל. הקושי השני, כן, הגדול, איפה כתוב הפסוק הזה? זה אחרי מהפכת סדום. אחרי מהפכת סדום כתוב, וישכם אברהם בבוקר המקום של עמד שם. שם תיקן תפילת שחרית? לא, ומה כתוב? אל המקום של עמד שם, מה זה עמד שם? בתפילה על סדום ועמורה. אתם שומעים? אז יוצא שאיפה אברהם אבינו תיקן תפילת שחרית? כשהוא התפלל על סדום ועמורה, זה פלא פלאים. בתפילה של אברהם אבינו על סדום ועמורה, התפילה האחרונה שלו הייתה, אולי יש 50, אולי 45, אולי 40, אולי יש שם 10, ויאמר לו השחית בעבור 10. כן? כתוב שם בסוף הפסוק, וילך השם כאשר קילה לדבר אל אברהם, ואברהם שב למקומו. מה זה ואברהם שב למקומו? זו מסירות נפש של אברהם, שאמר, אנוכי עפר ואפר, הננה הועלתי לדבר אל השם, חלילה לך, זה מסירות נפש, הוא סיכן את עצמו בשביל להציל את סדום ועמורה. בסוף, התפילה שלו לא התקיימה, כי לא היו 10 צדיקים. אז הוא יכול לקבל משבר. אדם שכל כך משקיע, וכתוב, היו תפילה, אדם שמשקיע בתפילה, אז כן, זה שובר את האדם, בסוף התפילה שלו לא הועילה, נחרב סדום ועמורה, אברהם שב למקומו. אני את שלי עשיתי, אברהם שב למקומו, כך אמר, כן? אבל אני רוצה לחדש כאן, כן? שתי חידושים. א', מה פירוש שתיקן תפילת שחרית? לא שהוא תיקן תקנה שצריכים להתפלל תפילת שחרית. אברהם סלל מסלול, תיקן כביש, הוא תיקן, הוא בנה לוויין, גל, אונה הונדה, שנקראת שחרית. ואדם יכול עכשיו, אחרי שהכביש הזה סלול, יכול לעלות על הכביש הזה. זה אפשר שתיקן, כמו שתיקן כביש, לא שתיקן להתפלל. אברהם הכין איזה מסלול, וכל פעם שאתה קם בבוקר, ואתה מתפלל תפילת שחרית, אתה מתקשר עם הכביש הזה שיסד אברהם אבינו, ודרכו אתה יכול להגיע לאיפה ש... זה אפשר שתיקן תפילת שחרית. לא בגלל תקנה, אלא תיקון. הוא עשה תיקון, זה דבר ראשון. דבר שני, התפילה של אברהם לא הועילה, בטח שהועילה. מה הועילה? שבכל דור ודור, אם יהיה 10 צדיקים, לא אשחית בעבור ל10. אתם שומעים? אנשים חושבים, תראה, הוא התפלל נזכה לא הועיל, בטח שהועיל. ככה אילולי התפילה היה צריך 50 צדיקים, אולי יותר. אברהם התחיל עם 50, הוריד 45, הוריד 40, הגיע ל10, ואז הוא השאיר לדורות, שכל פעם שיהיה 10, לא אשחית בעבור ל10. את הלא אשחית בעבור ל10, זה נשאר לדורות. ויכול להיות שכל פעם שמתפללים תפילת שחרית שתיקן אברהם אבינו, אני אומר עכשיו נקודה של חידוש, אנחנו מנסים לעלות על הגל הזה של אברהם, שבזכות 10 הצדיקים שיש בדור, שקדוש ברוך הוא יגן על כל הדור. אולי אין 10 צדיקים, יש גמרא, אין דור שהם פחות מלמד וצדיקים שמקבלים בני שכינה בכל יום. אז זה פשוט שתיקן תפילת שחרית. ורבנו בחיה על הפסוק לא אשחית בעבור 10, כותב ככה, ומתוך פרשה זאת יש התעוררות גדול לחשבון 10. רבנו בחיה ירא קבלה, הוא כותב תמיד דברים על פי הפשט, על פי הקבלה, ומתוך פרשה זאת יש התעוררות גדולה לחשבון 10, שהוא קיום העולם. ממה שנתבהר כאן הפסם בעבור חיסרון 10. זה הסוג, הגמרא, כל עיר שם בעשרה בתלנים תחרב. המושג 10 יוצא מהפסוק הזה, אומר הרבנו בחי. כאן התגלה סוד 10. תראו, יש זוהר, ראיתי את זה לפני הרבה שנים, ראיתי את זה מהמחשב, עכשיו התפסתי את זה כאן, הוא מביא ככה, הוא מביא, כמו שהקדוש ברוך הוא מתייעץ עם אברהם אבינו המחסה אני מאברהם, אומר ככה, אין הקדוש ברוך הוא עושה דין ברשעים עד שנמלח בנשמתן של הצדיקים. כנראה זה הולך למעלה, ושמעים גם היום,
בדורנו, לפני שהקדוש ברוך הוא הולך לעשות דין, הוא נמלך בנשמתם של הצדיקים. וכתיב המכסה אני מאברהם. אמר הקדוש ברוך הוא, כלום יש לי לעשות דין ברשעים עד שמלך בצדיקים. צריך להתבונן בזה, מה הכוונה. אומר הקדוש ברוך הוא לנשמה של הצדיק, הרשעים חטאו לפניי, יעשה בהם דין. לכתיב היום אל השם זעקת סדום ועמורה. אמר רבי אבהו, הנשמה עומדת במקומה. כשהקדוש ברוך הוא מודיע לנשמה, הנשמה מפחדת לגשת, והיא יראה להתקרב אליו ולומר לפניו כלום, עד שאומר למטטרון שיגישנה לפניו ותאמר מה שתרצה. הקדוש ברוך הוא אומר למטטרון, זה שר הפנים, תגיש את הנשמה הזאת שלא תתבייש, תגיד מה שהיא רוצה להגיד. ואז היא ניגשת ואומרת, אולי יש 50 צדיקים. מה זה 50 צדיקים, אומר הזוהר? הנשמה פותחת ואומרת, ריבונו של עולם, שמא נתעסקו ב-50 פרשיות של תורה. ואף על פי שלא נתעסקו לשמה, שכר יש להם לעולם הבא ולא ייכנסו לגיהינם. אולי יש 50 פרשיות, למדו, קראו שניים מקרא ואחד תרגום. אומר השם, לא עשה באו אלא 50. אחרי זה אולי 40, אומר מה זה אולי 40? אולי קיבלו היסורים כנגד 40 מכות, 40 יקנו לא יוסיף. ממה שהתביישו, דיים להתקפל שלא ייכנסו לגיהינם, לא יעשה בעבור 40. בסוף יש 30 מביא, אולי מצאום שם 10, מה זה 10? אומרת הנשמה, ריבונו של עולם, אולי היו מאותם 10 הראשונים של בית הכנסת, אולי מצאו שם 10, שנותן שכר כנגד כולם שבאים אחריהם, ויאמר לא אשחית בעבור 10. אם הם מקפידים להיות 10 הראשונים בבית הכנסת, לא אשחית בעבור 10. כן? זאת אומרת, הזוהר כאן לקח את המושג בכיוון של רבנו בכי, שהעשרה זה לא דווקא עשרה צדיקים, אלא אם יש הנהגה של 50 פרשיות בתורה, או של 40 יקנו, או של 10 ראשונים, כן, זה דבר שיכול להציל על העולם. כן? תראו, אחרי שראיתי את הזוהר הזה, לא יודע אם ראיתי את זה באיזה מקום, או שהתעוררתי לחשוב, כן? בשעה שבאה מקטרג, הגדול לפני בדין של מעלה לקטרג על אדם, אדם נידון בכל יום, לפי רבי יוסף. הקדוש ברוך הוא אומר, אולי יש 50, מה זה 50? מראש חודש אלול עד השנה רבה. אנא השם הושיענא, יום ה-51, לא? אולי יש 50 ימים טובים בשנה הזה שיציל את כל השנה. הקדוש ברוך הוא לא השחית אם אמצא שם 50 ימים טובים. אולי 45, אולי התחילו אלו 5 ימים אחרי זה. אולי 40 יום, בסוף הקדוש ברוך הוא לא אשחית בעבור העשרה. אם היה עשרת ימי תשובה וחיזוק, זה יכול להציל את כל השנה. זה הקדוש ברוך הוא משתמש עם המקטרג. המשנה ברורה כותב שכל יום מימי עשרת ימי תשובה מתקן יום אחד בשנה. זה כתוב בשם הספרים, כן? לפי דעתי, לפי החידוש הזה שאני אומר, יכול להיות שזה לא מתקן את שנה שעברה. זה מכין הגנה לשנה הבאה. כששנה הבאה יבוא השטן לקטרג, הקדוש ברוך הוא תשמע, יש לו 10 ימים טובים. לא אשחית בעבור 10. אם יש 10 ימים טובים, לא אשחית. שומעים, כמו שהזוהר עשה רמז מ-50 ו-40, אפשר לעשות רמז, לא אשחית בעבור 10. רק מה, פה באה עיקר הנקודה המעניינת, שקשורה עם תחילת השיחה. כתוב, אם יש 50 צדיקים בתוך העיר, מה זה בתוך העיר? הפירוש בתוך העיר, בעיר. מה זה בתוך העיר? אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר. האבנה זה המעורר בזה, מה זה בתוך העיר? הוא אומר, בתוך העיר שהם יראים את השם בפרסיה. שהם לא צריכים להתחבא מפני החילונים. רק אם הצדיקים הם בתוך העיר, שהם יכולים להסתובב, אנשים לא עושים להם צרות, אז הם יכולים להגן על העיר. הרמב"ן כאן מעורר על זה. אני שמעתי פעם ממישהו אמר, לא זוכר בשם מי, הוא אומר, מה זה אם יש 50 צדיקים בתוך העיר, בתוך העיר הכוונה באמצע העיר שמשפיעים על העיר. אם הצדיקים הם מבודדים וסגורים ולא משפיעים על העיר, אז זה לא יכול להגן עליהם. מתי אולי יש שם 10, לא אשחית בעבור 10, אם 10 הם בתוך העיר. לכן מי שאומר, מה יענו לן רבנן? הוא הביקורת, יש לנו חלק, למה? כי הצדיקים לא יכולים להגן עליו. צדיקים יכולים להגן רק צדיקים שמשפיעים על העיר ואנשים שמעוניינים להיות מושפעים מהצדיקים שבעיר. זה פשוט אולי יש 50 צדיקים בתוך העיר. תראו בספורנו בפרשת פנחס על הפסוק, בקנאו את קנאתי בתוכם. מה זה בתוכם?
אומר הספורנו, כיוון שהוא עשה את המעשה לעיני כולם, בתוכם, ואף אחד לא מיכה במעשה הקנאות, זה כיפר על בני ישראל. רואים מכאן שהמושג בתוך פירושו, שהוא נמצא והוא משפיע, ואנשים בשתיקה כהודעה מסכימים איתו, כן? עכשיו בואו נצרף את היסוד שחידשנו. אמרנו, אולי יש שם 10, הכוונה 10 ימים טובים בשנה, יכולים להציל את כל השנה. מתי 10 ימים טובים בשנה יכולים להציל את כל השנה? כשזה בתוך העיר, כשזה בתוך כל השנה. אם כל השנה אדם קשור עם יום הכיפורים, אדם מנסה להתקשר על ידי הקבלות שהוא קיבל לעצמו, על ידי בהב, על ידי יום כיפור קטן, על ידי תעני דיבור, על ידי כל מיני דרכים. אני מנסה להתקשר לפעמים עם יום הכיפורים באמצעים חיצוניים גם כן. למשל, כל פעם שאני משתדל, שאני מזכיר י' ג' מידות, אני נזכר שביום כיפור אמרנו אלו לתנו למען מידות 13, זכור לנו היום ברית 13, 26 פעמים ויעבור, אז זה מקשר את עליי עם הכיפורים. אדם צריך לחפש לעצמו כל מיני עצות איך להתקשר. למה צריכים להתקשר עם הכיפורים? כדי שהעשרה ימים ההם יהיו בתוך העיר, לא יהיו מחוץ לעיר. זה לא יהיה 10 ימים תלושים, עבר מדולדל, בתוך השנה יש 10 ימים תלושים. זה לא ככה. דרשו השם באימצאו, אלו 10 ימים שמרו שנה ליום הכיפורים. נו, ומה עושים אחר כך? מתקשרים עם אותם הימים, ואותם ימים יכולים להגן על כל השנה. הכלל העולה שצריכים לחפש כל מיני דרכים ועצות שלא להיות בגדר שנה ופילש. מי יעלה בהר השם ומי יקום ממקום קודשו? אם אתה לא יכול להחזיק בהר השם בשיא, בפסגה, איפה שהיית ביום הכיפורים, אז תהיה קצת למטה, אבל לא תרד על התהום. זה מה שצריכים להשתדל, וזו הזדמנות שיש לנו עכשיו, שזו התעוררות כללית של עם ישראל בכל העולם כולו. בימי הבאה יש ישיבות שעושים סליחות מיוחדים, אנחנו לא נוהגים את זה, אבל כל פנים נעשה את הסליחות בלב, כל אחד שיקח על עצמו מהיום בלילה שזה השקיעה, 24 שעות של התעוררות ושל תשובה, וההתעוררות תהיה לחזור להתקשר עם הכיפורים, כדי שהעשרה ימים ההם יהיו בתוך העיר, ובזכות זה הקדוש ברוך הוא ייתן לנו חיים ארוכים ובריאות והצלחה וכל מעשי ידינו, אמן כן יהי רצון.